הרכב הדם הדם מורכב מנוזל דם הנקרא פלזמה ומתאי דם. נוזל הדם מורכב מ-90% מים ומחומרים שונים המומסים בהם כמו חלבונים וסוכרים. תאי הדם מובלים בזרם נוזל הדם, מבחינים בשלושה סוגים של תאים. תאי דם אדומים המובילים את החמצן לתאים וקולטים מהתאים פחמן דו-חמצני. תאי הדם האדומים נוצרים במוח העצם, הם חסרי גרעין ומכילים חלבון הנקרא המוגלובין, המכיל ברזל וקושר חמצן. הקשרים בין החמצן להמוגלובין הם רופפים, כך שמתאפשר ניתוק מהיר ויעיל של החמצן מתאי הדם והעברתו לתאי גוף. מולקולות ההמוגלובין המכילות אטומי ברזל, מקנות לדם את צבעו האדום. לתאי הדם האדומים קרום גמיש מאוד. כך שמסוגלים לעבור בנימי דם שהם דקים יותר אף מתאי הדם עצמם. תאי דם לבנים המשתתפים בהגנה על הגוף מפני מזהמים כגון חיידקים ונגיפים. תסיות דם המשתתפות בתהליך קרישת הדם ותפקודן למנוע עיבוד דם בשעת פציעה.